עושה רושם שכל פרויקט שמתחיל הוא איכשהו ההמשך של הפרויקט שנגמר. אפילו כמעט מילולית, כלומר, אם פה היו את העיגולים האלה, את הפוזל, אז פתאום אני ראיתי איך זה עובר לי מקומות אחרים, ואז מקבל שלב של אדפטציה. הפרויקטים באופן כללי הם תמיד המשכיות של איזשהו תהליך אצלנו. והפרויקט עצמו זה איזושהי נקודה שהוא קופה בה בזמן ומקבל איזשהו ביטוי, הרעיון ממשיך, הרעיון תמיד ממשיך איתנו. אני חושב שאנחנו, לא יודע אם אפשר להגיד שיש לנו איזושהי שפה משלנו, אבל אנחנו עדיין חוקבים אותה ומנסים לבנות אותה.